הגבלות מרוסקות. תמיד היה 3:10, פתאום זה 3:17. מה? זה פי שניים, למה? למה? וזה בכל דבר. אחרי החגים כבר כאן, ולמרות הבטחות של חברי הממשלה, גל העלאות מחירים בדרך אלינו, החל ממחר. רוצים לגמור אותנו עד הסוף. כבר אין לנו איך לתדלק מרוב שהמיסים עולים לנו. בתור עצמאי, זה כבר מאוד מאוד קשה. הדלק עולה, מחיה, מיסים, עוד רוצים לעלות לנו את המע"מ. רוצים לסחוט אותנו עד שלא יישאר מאיתנו כלום. הייתי חייב להגיע בעצמי לתחנת דלק, לראות במו עיניי את המחירים. זה לא יאומן. עליות מחירים מטורפות. תעריף הדלק התייקר בפעם החמישית מתחילת השנה ב-18 אגורות, ויעמוד על 7 שקלים ו-90 אגורות. שבת, מה אומרים? זהו. אין כסף למטרנות כבר. אנחנו הוצאנו את ישראל מהמשברים. אני יכול לעשות זאת שוב. תצביעו ליכוד ואנחנו נוריד את המחירים. ולמרות ההבטחה, מחירי מוצרי חלב המפוקחים, חלב גבינה, שמנת מתוקה, צפויים להתייקר בכ5%. למקסימום התייקרות יהיה 3.31%, הדבר הזה יימשך 3 שנים. הרווח הגדול שלי, וזה מה שאתם צריכים להבין, זה שהמוצרים הלא מפוקחים לא עולים. שר האוצר אמר, אז אמר. בחברת קוקה קולה הודיעו היום על העלאת מחירים למוצרי המשקאות ומוצרי חלב הלא מפוקחים של חברת טרה בשיעור של 5%. שר הכלכלה ניר ברקת הבטיח לבייש את חברות המזון שיעלו מחירים דווקא במלחמה, אבל גלידות נסלה, מעדני יחיעם ודיפלומט לא חוששות שוב להעלות מחירים גם עכשיו. בזמן מלחמה מייקרים מחירים, אנשים לא גומרים את החודש וזה לא בסדר. אנשים פושטים רגל, כל המילואים נקיים, העסקים שלהם נסגרים ומעלים מחירים. לדעתי המדינה צריכה לספוג את זה. זה בהחלט מתסכל. לפתוח את החדשות כל יום ולשמוע שעוד פעם יש גל של עליית מחירים. אחי הישראלים, זה בידיים שלנו. אל תקנו מוצרים של חברות ברשימה השחורה. אני אמשיך להילחם ככל שאני יכול לטובתכם. וגם במקרה הזה, שר הכלכלה ברקת לא הכניס בחקיקה את סנקציית המדבקות השחורות על מוצרים שהתייקרו, כפי שהבטיח. אני כועסת כי יש פה סדרי עדיפויות במדינה שלא לטובתי. אנחנו לא יודעים איפה הולך הכסף. יש חרדים, יש כל מיני תקציבים. מאיפה אנחנו החילונים שכל הזמן רק משלמים מיסים? אני כל החיים משלמת מיסים בביטוח לאומי, למה אני צריכה לסבול? כך הגענו למצב שבישראל של היום הפוליטיקאים מבטיחים לבלום את ההתייקרויות, מחלקים כספים למגזרים לא יצרניים, העלאות המחירים הן אירוע שבשגרה, והחברות הגדולות חוגגות עם רווחים גדולים.